קוראים לי גל שחף, בן 43, מבנימינה. אני מעצב, יש לי סטודיו למיתוג ועיצוב תדמית. קודם כל הוא עזר לי בנושא של המחירות. בנושא של לדעת להגיע לפגישה ומהר מאוד לייצר קשר אישי, חם, בלתי אמצעי, יחד עם הלקוח. הגעתי למסקנה שאני לא מספיק מבין בזה, והוא ידע לקחת את הנקודות שאני כן חזק בהן ולמנף אותן. ומהר מאוד ראיתי תוצאות בשטח. זה הקפיץ לי את המחירות, הקפיץ לי את הסגירות. היום לפני פגישות שהן פגישות סגירה או פגישות של ניהול משא ומתן עם לקוחות, אנחנו נפגשים עם אורי לפני זה. הוא מכין אותנו לפגישה מבחינת כל מיני תרחישים שיכולים להיות, מבחינת איפה אנחנו נמצאים היום ואיפה אנחנו רוצים להגיע. הוא יודע לקחת אותך הרבה יותר קדימה ממה שחשבת.